Καβλού τα ίσα σε τσίλα τα τάγκο με έγκελτσμο Λιτάλ Σβάλτ. כן, את האמת. יש לי את זה? יורו, מה אתה עושה ככה? יש לי את זה או אין לי את זה? אין לי את זה, בסדר, אתה יכול להגיד את זה. יורו, אני אגיד לכם את האמת, מה שהתחילו כל התוכניות של הריקודים, אנשים התחילו להיות באטרף ללמוד לרקוד. יש עכשיו את התוכנית הזאת, רוקדים עם כוכבים, שבו נקרא לה בשם האמיתי שלה, מתחרמנים עם מוסים. כל מי שמופיע בתוכנית הזאת, עכשיו פתח סטודיו לריקוד. בסטודיו של אנה אהרונוב הסיסמה היא לרקוד הטירוף חושים. בסטודיו של גברי לוי הסיסמה היא אם אני יכול, אז גם אתה. בשנים האחרונות בכלל ישראלים נכנסו לקטע של הריקודים הלטינים. יש את הקטע הזה בדיסקוטק שכולם רוקדים בבלגן, פתאום שמים איזה שיר סלסה וכולם מסתדרים בשורות. אתם רואים שורות ישרות כמו סרגל. אם במשרד הפנים רוצים שאנשים יעמדו יפה בתור, כל מה שצריך לעשות זה לשים את המקרנה. זהו! האמת היא שזה לא רע שישראלים ילמדו לרקוד, בייחוד בנים. יש את הבנים האלה שמגיעים למועדון, וכל הריקוד שלהם זה ככה עם הראש. שעות הם עושים ככה, את אומרת לעצמך, אולי בא, לא מצאתי, אבל כלב לדשבורד, יש מצב. יש מצב. ותמיד יש את האס הזה שבא ורוקד מולך, ריקדי! הופה, ידך חבילי! בתוך הקצב עכשיו, הוא לא עוזב אותך, הוא קרצייה, את מסתובבת, הוא שואל, מה קורה, ריקדי? ידך חליפי, את הולכת לבאו אחרייך, את בתוך הקצב! את בתוך הקצב! למחרת שבת בבוקר את קמה, פותחת את הדלת, בוקר טוב נשמה! ריקדי! ידך חבילי! בתוך הקצב! האמת היא, האמת היא, תכלס, אנחנו, בוא נגיד את האמת, בנות, אנחנו מה זה מתבאסות אם לא מתחילים איתנו, נכון? תכלס, אבל הדבר הכי מבאס זה ללכת למועדון עם החברה היפה שלך. יש לי חברה, מה זה יפה? אני הולכת איתה ברחוב ואני אוויר. אני דני דין, אני שואלת שאלה עונים לה. עכשיו, הייתה תקופה שהייתי הולכת למסיבות טראנס, למסיבות טבע כאלה. עכשיו, נכון, תמיד המסיבות האלה קורות במקומות סודיים, כדי שהמשטרה לא תעלה עליהם? בשתיים בלילה אתה מקבל מסרים. סע 6 קילומטר מזרחה לכביש 40. תפנך איזה 3 קילומטר לכיוון מבצע דיפטרוס. אחר כך 2 קילומטר תיקח, תעלה על כביש עפר. עכשיו, תחשבו, זה קהל של מסיבות טראנס. זה אנשים שביום טוב זוכים איפה הם יחדו את האוטו שלהם. איך אתם חושבים התחילו כל המסיבות באיביזה? זה כמה חבר'ה שקיבלו הוראות איך להגיע לנחל יהודי. עכשיו. עכשיו, במסיבות רגילות, אנשים מתחילים אחד עם השני בצורה נורמלית. אבל במסיבות טראנס, אתם יודעים, אנשים לוקחים דברים שהם לא בדיוק בסל התרופות של הכללית. פעם ראיתי איזה בחור אומר למישהי, תגידי, מה בחורה יפה כמוך עושה ליד דולפין ורוד? אבל הכי כיף לרקוד היה כשהיינו ילדים. אתם זוכרים את הריקודי סלואו? איזה כיף היה שבהתחלה היינו רוקדים ככה רחוק כי היינו מתביישים, ולאט לאט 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 היינו נצמדים אחד לשני. עכשיו, זה גיל שהבנות יותר גבוהות מהבנים. אז אני זוכרת שהרגשתי כל הזמן דקירה משונה בברך. וכשהיינו ילדים, גם כשהיינו ילדים, היה את הריקוד הזה, זוכרים? I'm a scatman! אתם זוכרים את הריקוד הזה? עכשיו אני שעות, שעות הייתי רוקד את הריקוד הזה. עכשיו זה ריקוד שדורש המון ריקוד. ריקוד, אם מישהו היה בא להתחיל איתי, הייתי אומרת לו לא עכשיו, אתה לא רואה שאני באמצע. תבוא אחרי זה, תודה רבה!